בוקר טוב, חברים יקרים ואהובים, השמש מלכה וחלחל 120, חובות הלבות שער הביטחון ליום שלו, שענן ורגוע. רבי יצחק, פעם היית באמזונס? שם יש אריה, והאריה, אתה רואה שיש לו ציפורניים חזקות, גדולות, כל תפר של אריה נכנס לתוך הגוף של הבפלו, מסכן, איזה שיניים יש לאריה. לעומת זאת, לבפלו, יש לו שיניים רק למטה, אתה יודע את זה? למעלה אין לו שיניים. רק שיניים תחתונות, גם לכבש, לעז, לפרה, לשור, לעייל. אתה יודע למה? כי הם לא צריכים את השיניים האלה. הקדוש ברוך הוא נותן לכל חיה וחיה את כלי הצייט שלה בשביל לצוד את האוכל שהיא צריכה לצוד. אז לאריה צריך לשים ציפורניים, צריך לשים שיניים חזקות, רבי הלל היקר. אבל לשור, לאייל, לבפלו, לא צריך לשים שיניים, הוא רק תולש עשב. ולכן, מכאן אומר רבנו בכי ככה, לכל אדם יש תשוקה ונטייה למקצוע או למסחר מסוים, יותר מאשר למקצועות וענפי מסחר אחרים. למה? מפני שהאל הטביע בו אהבה וחיבה לאותו מקצוע או מסחר, וכן הוא גם אצל שאר בעלי חיים. בכל אחד יטביע נטייה משלו. למשל, החתול נתן השם טבע לצוד עכברים. לנץ נתן השם טבע לצוד עופות. לאייל, כן, וכולם הוא מתקלט כל הדברים האלה. וכן, נתן השם לכל מין ומין מבעלי החיים נטייה ותאווה אל אחד ממיני הצמחים ובעלי החיים. אז אומר רבנו, ובדומה לדוגמה הזאת תמצא, שכל אדם מסוגל למקצוע מסחר מסוים, בהתאם למידותיו ומבנה גופו. דוגמה, רבי דרור היקר, אתה נבחרת מבורא העולם להיות מאמן כדורגל בכיר. מאמן הכדורגל דרור, השם נתן לו שכל, לדעת, לאמן, נערים, להכניס גולים. לנערים, הקדוש ברוך הוא נתן שכל, לדעת איך לבעוט בכדור, לחיבורים. כן? רבי תומר היקר, השם נתן לך כישרון, איך לאפות עוגות. זה נתן לך את הטבע הזה, שככה תהיה חמוש, איך שאומרים, אפס תקלות, והוא מסוגל לסבול את ההגיעה הדרושה למענו, יחזר אחרי אותו מקצוע. אז אדם שגופו מתאים לעניין הזה, אז הוא בעצם, הקדוש ברוך הוא, רבי ישע היקר, אתה דוגמה, נועדת להיות בחור ישיבה. בחור ישיבה, לא בפיצה, לא בזה, בחור ישיבה ללמוד תורה, השתבח שמו והתעלה, צריך לדעת איך לעשות את רצון השם. אז כשהאדם מבין את זה, אומר רבנו בכי, הוא יעסוק בו ברצון, בין כשהוא מצליח בו, בין כשהוא לא מצליח בו. דוגמה, רבי הלל היקר, אתה עכשיו עובד במזגנים, גם אם עכשיו אין עבודה, או שאתה לא מצליח, אבל אתה אוהב את המקצוע הזה, תדע לך שזה הרצון השם. לך, תעשה את זה. כל חומר שאתה מצליח בזה, רבי הלל היקר, אתה בלי הנהרה, אחד מאנשי המזגנים הבכירים ביותר ברמת גן וגלילותיה. וגם אם לפעמים אין לו ממנה את זה פרנסתו, אלא יבטח באלוהים שימציא לפרנסתו כל ימי חיי. הרב יגאל פעם סיפר לי שיש איזה יהודי אחד שהוא מכיר שהוא חרב ותיכי בשולחן התקווה, בפתח תקווה, שהוא עשיר גדול מאוד מממכר הוותיכים. איך יכול להיות? 10 קילו, 10 שקל. איך יכול להיות ממסעית של הוותיכים נהיים עשירים? קודש ברוך הוא כתר שהוא יהיה עשיר, גם אם הוא יעבוד בריצוף בלטות, הוא יהיה מיליונר. גם אם הוא יאסוף ג'וקים, יהיה עשיר. למה? כי זה הקדוש ברוך הוא כתר שיהיה עשיר. המקצוע אין בו ממשות כדי להביא כסף. רבי אלירן היקר והאהוב שלי, תדע לך, כל מה שתעשה בחיים שלך תצליח. למה? כי השם ככה גזר. צריך ללכת למקום הנכון, והקדוש ברוך הוא יפתח חמישה מאות ידיעו המלאה הרחבה, האשר הבטוחה. יהיה רצון שנזכה ליום שלב, שען ורגוע, לפתוח בהשם, להיות עריות של ביטחון בהשם, וכן, יהיה רצון ולומר אמן.